טוב לכולם, אנחנו נעסוק היום בעזרת השם במה שקראנו בפרשה, בציווי שקראנו בפרשה, לא תעשו מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. נקרא ראשית הפסוקים שבהם מופיע הציווי הזה. אומרת התורה, כי יפלא ממך דבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין, ובין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך, וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך בו, ואתה אל הכהנים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם, ודרשת והגידו לך את דבר המשפט. ועשית על פי הדבר שיגידו לך מן המקום ההוא, אשר יבחר השם, ושמרת לעשות ככל אשר יורוך. על פי התורה אשר יורוך, אבל המשפט אשר יורו לך תעשה, לא תעשו מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל. ולכאורה פסוק י' א' מיותר, ודאי הסיפה של פסוק י' א', הרי התורה כבר ציוותה בפסוק י', ועשית על פי הדבר שיגידו לך מן המקום ההוא, ושמרת לעשות בכל אשר יורוך. ויש גם עשה ועשית, וגם ושמרת לעשות, שזה גם כאין לא תעשה. ואחר כך פסוק י' א', עוד פעם, על פי התורה שיראו לך ועל משפט אשר יראו לך תעשה, לא תעשו מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. אז זה כבר לכאורה כפילות, ודאי שהמילים הללו ימין ושמאל, ושמה הם נועדו, היה אפשר לכתוב, תעשו מן הדבר אשר יגידו לך, בלי ימין ושמאל. אז רש"י שהתקשה בקושי הזה, מה באות המילים ימין ושמאל להוסיף, הביא את דברי המדרש. אומר רש"י, ימין ושמאל, אפילו אומר לך על ימין שהוא שמאל, ועל שמאל שהוא ימין. וכל שכן, שאומר לך על ימין, ימין, ועל שמאל, שמאל. כך אומר רש"י, ועל רש"י הזה יש להקשות שני דברים. קושיה ראשונה שתכף נראה בדברי אברבנאל, והיא שאלה מהותית, כלומר, למה באמת אתה צריך לשמוע לבית הדין גם כאשר אומר לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין? הרי אם בית הדין טועה, מה פתאום שתשמע לו? זה דבר ראשון שצריך לבאר. מעבר לכך, מה זה הכל שכן שאומר לך על ימין ימין ועל שמאל שמאל? הרי מי אמר לי, אם אני יודע שזה ימין, אני לא הייתי שואל אותו בכלל לבית הדין. כלומר, אני בא מתוך שאני לא יודע מה זה כל שכן שאומר לך על ימין ימין ועל שמאל שמאל. הכל שכן הזה גם כן לא ברור, נראה את זה בעזרת השם בהמשך. על כל פנים, השאלה הראשונה ששאלנו היא שאלתו של אברבנאל, או יותר נכון אחת מהשאלות הרבות ששואל אברבנאל על הפרשה הזו. אומר אברבנאל, הספק החמישי בפרשת כי יפלא ממך דבר, והוא שלמה נקבל מבית דין הגדול, אף על פי שיאמרו על שמאל שהוא ימין, ועל ימין שהוא שמאל. מה פתאום? אם בית הדין טועים, אז הם טעו, מה פתאום שתשמע להם? כי הנה זה יצדק, אומר אברבנאל, הנה זה יצדק לדעת האומר, שאין טעם למצוות, אלא שאין כולן מפני הרצון האלוקי. כלומר, אם תאמר שאין משהו עצמי במצוות, שאין משהו מהותי במצווה עצמה, אלא כל כולה היא רק מצד שככה הקדוש ברוך הוא רוצה שתעשה. אבל מעבר לזה אין עוד משהו שמשפיע לרעה וכן הלאה. ואם נאמר כך, שאין טעם למצוות, אלא שאין כולן בני הרצון האלוקי, ולכן ביות שהוא יתברך רצה שנמשך אחרי חכמי הדור, הנה כבר עשינו רצונו, ואין בזה איזה כלל. כלומר, אם נאמר שהמצוות במהותה לא קשורות לאיזה שהם נזקים שיכולים לקרות לאדם וכן הלאה, אלא רק העובדה שזה רצונו של הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נשמע לחכמים, וזה רצונו, ולכן אין פה בעיה אם אנחנו נשמע לחכמים גם בדבר שהם טועים. אבל לדעת האומר שכל מה שמנעתה הוא התורה ממנו, הוא בעצמו מזיק לנפשותינו, הוא מוליד בנו רושם רע אף על פי שלא נודע סיבתו, כמו שהוא האמת בעצמו,
כלומר, כשהתורה אוסרת לאכול מאכלות אסורות, אז יש משהו בגוף המאכל שגורם נזק לנפש. הזכרתי את זה בהזדמנויות אחרות, כן, את דברי השח שאומר שכאשר מניקה צריכה לאכול מאכלות אסורות משום פיקוח נפש, שהרופא ציווה לה לאכול דברים אסורים, אז אומר השח שלא תניק את בנה באותו זמן. למה? כדי שהתכונות השליליות שנמצאות בתוך המאכלות האסורות לא יעברו אל הבן. אם אנחנו נאמר שאין משהו מהותי, משהו עצמי, סכנה עצמית במאכלות עצמם, אלא כל העניין זה רק העובדה שהקדוש ברוך הוא ציווה שלא נאכל את זה, אז אין שום בעיה, כשהקדוש ברוך הוא מצווה שכן נאכל, זה לא מזיק. כאשר מדובר במצב של פיקוח נפש, הקדוש ברוך הוא מצווה שכן נאכל, אז זה לא יזיק בכלל. אז מה רוצה השח? אלא על כוחך, רואים מכאן, שיש משהו בעצם הדבר עצמו. ואז אם כן, נשאלת השאלה, ואם בית הדין הורה שהדבר הזה מותר באכילה, אבל זה אסור, זה בית הדין טעה. אז אם אני אוכל את זה, זה יגרום לי נזק. למה שאני אוכל את זה? כך שואל אברבנאל. כן? כן, וזה מה שהוא מוסיף, הנה כשיסכימו חכמי הדור בדבר שהוא תמה, שהוא טהור, האם נאמר שלא תזיק לנפשותינו אכילתו, ושלא יפעל כפי טבעו בעבור מה שהסכימו החכמים? כלומר, ברגע שלך אמרו שזה טהור, זה כבר לא יפגע, זה לא יזיק לגוף, זה משהו, יש פה משהו מהותי בדבר שמזיק. מה אכפת לי שחכמים אמרו שזה מותר, אם זה באמת דבר שהוא אסור שהתורה אסרה אותו? ואין זה, אלא כמו שיסכימו הרופאים כולם על סם אחד שיהיה שווה ביותו חם במעלה הרביעית, שאין ספק שלא תימשך פעולתו בגופותינו כפי הסכמת הרופאים, כפי טבעו. כן? טוב, לא כך הבנתי את פרטי הדוגמה כאן, אבל הרעיון הוא פה שאם יש איזושהי תרופה, שיש את הפעולה הטבעית שלה היא בתנאים מסוימים והרופאים מחליטים אחרת, החלטת הרופאים לא מעלה ולא מורידה, התרופה תפעל כפי מה שהיא ולא כפי מה שהחליטו הרופאים. כן הדבר שאסרה התורה לא יוסר איזה כה ביות שחכמי הדור הסכימו שהוא מועיל, ביות הפך האמת. אבל זה שחכמים אמרו שזה בסדר, זה לא משנה את טבע הדבר, אם הדבר הזה הוא גורם נזק, אם נצא מתוך הלכה שמאכלות אסורות הם דברים שמזיקים לאדם, גורמים לו נזק, תכונות רעות, גורמים לו נזק גופני וכן הלאה, זה שחכמים הסכימו שזה מותר, זה לא שינה את מהות הדבר. כך מתקשה אברבנאל, ואם כן השאלה, מדוע כאשר אמרו לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין, לאנו כאשר הם טעו, אתה חייב לשמוע להם. הר"ן בדרשות נותן הסבר מעניין לקושי הזה שאלה אברבנאל. אומר הר"ן, אברבנאל צודק, נכון שאם אתה תאכל מאכלות אסורות יגרם לך נזק גם אם חכמים אמרו שזה מותר, אבל התועלת שתיגרם לך מזה שאתה שמעת לחכמים עולה על הנזק שיגרם מזה שאכלת את הדבר האסור. נראה את הדברים בפנים בדרשות הר"ן, אומר כאן, והטעם שבחרה התורה למסור הכרעת הספקות לחכמים ולא מסרה לנביאים, לסיבות רבות. למה חכמים ולא נביאים הם אלו שמכריעים? שהדבר ברור שאין הנביאים מתנבאים בכל עת. אם כן, מה נעשה בימים אשר היה דבר השם יקר אליהם? כלומר, שלא היה, הנבואה לא הייתה דבר מצוי, זה היה דבר נדיר. ועוד שגלוי וידוע לפניו שהנבואה לא שופעת אליהם תמיד, אבל יגיע עת שיגרמו אבוננו לסתום חזון ונביא, שבכלל לא תהיה נבואה. ואם אחת הספקות תהיה מנסרת הנביאים, מה נעשה בזמן של חזון נפרץ, ושוטט לבקש את דבר השם ולא נמצא? לכן חוכמתו גזרה שתימסר ההכרעה לחכמים, אשר לא שר ולא יסור, כמו שהובטחנו על זה, כי לא תשקם פי זהור. תשימו לב, שהר"ן פה זה עדיין, עוד לא התירוץ, זה בעצם עוד רק המשך הקושייה, תכף נראה את התירוץ. אבל תשימו לב שהר"ן כאן, בעצם יוצא מתוך הנחה, שקיימת אמת מוחלטת.
אמת מוחלטת שהיא ההלכה, כן, שקובעת מה מותר ומה אסור. ובאופן עקרוני היה טוב יותר שהנביאים הם אלו שיחיו בספק, כי הם מביאים את דבר השם, הם הגורם, כן, שיוכל לומר בצורה האמיתית ביותר מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אז למה התורה אמרה לנו ללכת לחכמים ולא לנביאים? אז זה מביא הר"ן סיבות טכניות. הנבואה היא לא תמיד מצויה, גם כשהייתה נבואה היה לפעמים דבר השם יקר, דיין לא נפוץ, ובמיוחד שישנם תקופות שאין נבואה, כמו התקופה שלנו, שאין בכלל נבואה, מה תעשה במקרים כאלו? אז לכן התורה אמרה ללכת לחכמים. אבל באופן עקרוני, אנחנו צריכים לחפש את האמת המוחלטת. האמת המוחלטת, הטוב ביותר היה, אם הייתה מגיע אלינו על ידי נביא, אם היה אפשר לסמוך על כך שתמיד יהיה נביא זמין שיוכל להגיד לנו מה היה אלינו. ואז אם כן, חוזרת עכשיו השאלה, כאשר חכמים פוסקים בניגוד לאמת המוחלטת, למה אתה צריך לשמוע עליהם? אומר על זה הר"ן, ואני סובר עוד, שאי אפשר שימשך ממה שיחריעו הסנהדרין, הפסד בנפש כלל. מה שאמר אברבנאל, שכאשר אתה שומע לחכמים, במקרה של טעות, יגרם לך הפסד בנפש, זה לא נכון. למה? כי גם אם יאכילו דבר האיסור, ושיאמרו בו שהוא מותר, לפי שהתיקון אשר יימשך בנפש מצד ההכרעה למצוות החכמים, מורי התורה, הוא הדבר היותר אהוב אצלו. כאמרו, הנה שמוע מזבח טוב, ותיקון ההוא יאסיר הרוע שהוא מעוטד להתייתן בנפש מצד אכילת הדבר האסור ההוא. כלומר, נכון שבדבר האסור שאתה אוכל הוא גורם לפגם בנפש, אבל כנגד זה יש תועלת גדולה בנפש כשאתה שומע לחכמים, ושומע להם אפילו כאשר אתה חושב שהם טועים. אז השכר או התועלת הנפשית הגדולה שיש בשמיעה לחכמים, היא מבטלת את הנזק שנגרם כתוצאה מהדבר האסור עצמו, שהוא יש בתכונתו לגרום נזק נפשי לאדם. כן, גם, כן, זה מה שהוא אומר פה, ותיקון הוא יעשה הרוע שהוא מוטל להתעלה בנפש צד אכילת הדבר האסור הוא, כשימשך האדם אחר מצוות הסנהדרין, גם כי ישיגו ויכירו בדבר האיסור שהוא מותר. כלומר, גם כאשר יטעו ויגידו על דבר אסור שהוא מותר, ימשכו אחרי עצתם, ביותו נמשך אחריהם, יסיר מנפשו כל אותו רוע שהיה ראוי שיתילד מצד אכילת הדבר האסור ההוא. ולכן סיפתה התורה ואמרה לו, תסור לדבר שיגידו לך ימין ושמאל, אל תדאג לפגם הנפשי שיגרם לך מאכילת מאכל אסור, כי הפגם הזה בעצם יתוקן על ידי עצם העובדה ששמעת לחכמים. כך אומר הר"ן. אבל אנחנו בשיעור של הרמב"ן, בינתיים לא ראינו את הרמב"ן. הרמב"ן מפרש את רש"י בצורה שונה. אבל האמת היא שגם הרמב"ן עצמו, לכאורה יש סתירה בדברה ולא כל כך ברור. נקרא אם כן יחד את דברי הרמב"ן. הרמב"ן הביא את רש"י. כן, אפילו אם אומר לך, על ימין שהוא שמאל, או על שמאל שהוא ימין, לשון רש"י. אומר על זה הרמב"ן, בעניינו, אפילו תחשוב בלבך שהם טועים, והדבר פשוט בעיניך, כאשר אתה יודע בין ימינך לשמאלך, תעשה כמצוותם, אפילו תחשוב בלבך שהם טועים. מה מוסיף פה הרמב"ן? הוא לא אומר אפילו הם טועים. אפילו תחשוב בלבך שהם טועים. זאת אומרת שבעצם, ככה לכאורה נראה מדבריו, יצא מתוך הנחה שהם לא טועים. כלומר, כל השאלה של אברבנאל, ששאל, איך זה לשמוע לחכמים כשהם טועים, הרי אתה אוכל עכשיו דבר אסור שפוגע בנפש שלך, מה תירוץ שתרץ הר"ן על השאלה הזאת? השאלה הזאת לכאורה לא מתחילה, כי הם לא טועים, זה לא נכון, אין דבר כזה שהם טועים, לא יכול להיות, הם לא טועים. אתה חושב שהם טועים, הם לא טועים. ואל תאמר
אך אוכל החלב הגמור הזה, או אהרוג האיש הנקי הזה, אבל תאמר, כך ציווה אותי האדון המצווה על המצוות, שאעשה בכל מצוותיו, כל אשר יורוני, העומדים לפניו, במקום אשר יבחר, אבל עכשיו תראו מה מהרבן, ועל משמעות דעתם נתן לי התורה, אפילו יטעו. אם כן טועים, יכול להיות. כלומר, מה שאמר הרבן בהתחלה, שאמר אפילו תחשוב בלבך שהם טועים, שמזה משמע ככה הבנו, שאתה חושב שהם טועים, אבל בעצם לא טועים, הרבן במשך דבריו לא אומר אחרת. אומר, המשמעות דעתם נתן לי התורה, אפילו יטעו, מה הם כן יכולים לטעות. מביא הרבן לזה ראייה. וזה כי עניין רבי יהושע עם רבן גמליאל ביום הכיפורים, שחל להיות בחשבונו. כן, כידוע שהייתה מחלוקת לגבי זמן מועד הלבנה, ומזה נבעה מחלוקת לגבי זמן יום הכיפורים, ורבן גמליאל חייב את רבי יהושע לבוא אליו ביום הכיפורים, שחל לפי חשבונו של רבי יהושע. אלא לחלל את יום הכיפורים בחשבונו של רבי יהושע. ומזה מוכיח הרמב"ן שהנה יש חובה לשמוע לבית הדין גם כאשר הם טועים. אז האמת היא שהראייה הזאת היא לא בדיוק ראייה. היא ראייה למקרה הזה, היא לא ראייה לדברים אחרים. כי הנושא של קידוש החודש הוא מת לכאורה דבר חריג. כן, התורה אומרת לגבי קידוש החודש, אלה מועדי השם אשר תקראו אותם במועדם, אז דורשים אותם, זה כתוב חסר, כאילו כתוב אתם, כן, אתם, דורשים חזל, אפילו מוטעים, אפילו שוגגים, אפילו מצידים, כלומר, שיש סמכות לבית הדין לקבוע מתי ראש חודש, ומה שהם קבעו, זה מה שקובע. זאת אומרת, אין פה אמת אובייקטיבית, זה לא שהחודש נקבע כאשר יש מולד הלבנה, אז החודש, ורק חזל מלמד, בבית הדין רק מספר לנו מתי היה מולד, זה לא כך. אלא בית הדין הם אלו שמקדשים, גם אם היה מולד הלבנה, אם לא קידשו את החודש, אמרו מקודש, אז זה לא ראש חודש. אנחנו מוצאים שהיו פעמים שהיו, יש דעות שהיו מאיימים על העדים שלא יעידו או גורמים לכך שיאבדו את הביטחון שלהם, כי רצו להוסיף עוד יום לחודש, בגלל חשבונות של החגים, מתי יחול ואיזה ימים בשבוע. זאת אומרת, קידוש החודש זה משהו חריג. שם ברור שאין אמת אובייקטיבית, ולכן שם בית הדין בקובעים. זה לא שייך להגיד שרבי יהושע בעצם חושב שהם טועים. יכול שהם טועים, אולי הוא בטוח שהם טועים, אבל זה לא משנה, הם טועים בשאלה מתי הוא המולד, אבל הם לא טועים בשאלה מתי ראש חודש, כי ראש חודש הוא לא נקבע לפי זמן המולד, אלא נקבע לפי מה שבית הדין קובע. אז הראייה שמביא הרמב"ן לכך שיש לשמוע עליהם גם כשהם טועים, היא לכאורה איננה ראייה לכל דבר. נמשיך הלאה בדברי הרמב"ן, והצורך במצווה הזאת גדול מאוד, כי התורה ניתנה לנו בכתב, וידוע שלא, ידוע שלא ישתוו הדעות לכל הדברים הנולדים, והנה ירבו המחלוקות ותעשה התורה כמה תורות, אז כדי למנוע מחלוקת, קבע התורה, אתה צריך לפי בית הדין. תעשית ככל שאירוך כדי שלא תראה התורה כשתי תורות. זאת אומרת, זה המשך למה שראינו קודם, שבאמת יכול להיות שבית הדין טועים, אבל אתה צריך לשמוע עליהם כדי שהתורה לא תהיה כשתי תורות. הערך של האחדות עולה על על הבעייתיות שיש בכך שאתה בעצם אוכל דבר אסור. כן, כי בית הדין טעה. למה זה עולה? אז כמו שאמר הרן, שהתועלת שיש בלשמוע לסדרין עולה על ההפסד בנפש שיש באכילת הדבר הסוד. אז הרבן מביא דבר נוסף. וחתך לנו הכתוב הדין
שנשמע לבית דין הגדול, העומד לפני השם, במקום שנבחר, בכל מה שאמרו לנו בפירוש התורה, בין שקיבלו פירושו עד מפי עד, כמו שם פי הגבורה, או שימר כאן לפי משמעות המקרא או כוונתה, כי על הדעת שלהם הוא נותן להם התורה, או לנו התורה, אפילו יהיה בעיניך כמחליף הימין בשמאל. וכל שכן שיש לך לחשוב שאומרים על ימין של ימין, כי רוח השם על משרתי מקדשו, ולא יעזוב את חסידיו, לעולם נשמרו מן הטעות ומן המכשול. ראשון ספרי אפילו מראין ביניך על ימין שהוא שמאל, אז כמו שהוא ימין, שמע להם. תשימו לב שרשי שהביא את המדרש, שהביא אותו בצורה שונה. רשם אפילו אומר לך על ימין שהוא שמאל, כמו שהוא ימין, אבל בספרי כתוב, אפילו מראין בעיניך על הימין שהוא שמאל. כלומר, לך זה נראה, זה לא חייב להיות שזה באמת כך. על כל פעם, מסכם את הדברים, רואים ברמב"ן פה בעצם שני כיוונים, שהם די סותרים אחד את השני. כלומר, כיוון אחד שייתכן שהם טועים, הוא בכל זאת ישמע להם, כדי שלא ירבו מחלוקות, ודבר נוסף, שבעצם לא טועים. אז לא ברור מה רמב"ן רוצה לומר, הם טועים או לא טועים. לפני שנלבן יותר את הנקודה הזאת, נראה שרק הכוזרי, ספר הכוזרי, גם כן אמר אותו דבר, כמו הנימוק השני שפה הרמב"ן, שהם אינם טועים, כן, גם הכוזרי אמר את זה, והיה מאמרו, תוסיפו לדבר שנותן מצווה אתכם, על מה שציוויתי אתכם על ידי משה, ועל ידי נביא מקרב אחיך, מקרבך מאחיך, על אתם הנזכרים הנבואה, ומה שהקביצו עליו הכהנים השופטים מן המקום אשר יבחר השם, מפני שהם נעזרים בשכינה, ולא ייתכן לעבור עליהם, שיסכימו בדבר שחולק על התורה, בעבור רובם, ולא תעבור עליהם הטעות לחוכמתם הרחבה, והירושה הטבעית הקנויה, כאשר קיבלו, כי הסנהדרין הם יצאו לדעת כל החוכמות, כל שכן ש... מעט שהסתכל מהם הנבואה, או מה שעומד במקומה, בבת כל נבואת זה. אומר, אם כן, הכוזרי, לא ייתכן שהם טועים. הם צריכים לדעת כל החוכמות, לא תעבור עליהם הטעות. זה מתאים למה שאמר הרמב"ן בהסבר השני שלו. לא מתאים לדברי הרמב"ן בהתחלה. אבל האמת היא שההנחה הזאת, שלא ייתכן שבית הדין טועים, ההנחה הזאת היא הנחה מוקשת. מוקשת גם מקראת ההיגיון, אנחנו בני אדם, גם בית הדין הם בני אדם, אבל מוקשת גם משום שיש לנו מסכת שלמה, מסכת הוריות, שמה עוסקת מסכת הוריות? מסכת הוריות עוסקת במקרה שבית הדין טעו. איזה קורבן, יש פער אליהם דבר של ציבור, יש שכנה, דברים אחרים, אז בזה עוסקת המסכת. אז חז"ל יצאו מתוך הנחה, שבית הדין הגדול יכולים לטעות. לא עם מסכת הוריות, הורו רעה בטעות. יתרה מזה. יש ירושלמי שאומר במפורש, שאם בית הדין טועים, אל תלך אחריהם. כי מה שקובע זה לא מה שבית הדין אומרים. מה שקובע זו האמת המוחלטת. אז נכון שראינו את דין... קידוש החודש, שהביא הרמב"ן, בסדר, הירושלמי לא יחלוק על זה. אבל כמו שאמרתי, זה חריג. כי התורה נתנה את הסמכות לבית הדין לקבוע מתי ראש חודש. אבל זה לא אומר שבכל דבר בית הדין קובע ולא האמת המוחלטת. תראו את הירושלמי, אומר הירושלמי, יכול אם אמרו לך למישהו שמאל ואחר של ימין, תשמע להם, כבוד לומר, ללכת ימין ושמאל. כשאמרו לך לימין שהוא ימין, ואחר של שמאל. מפורש אם כן בירושלמי, אל תשמע להם. מתי אתה צריך לשמוע להם? כשאומרים לך על ימין שהוא ימין ועל כמו שהוא שמאל. אם אומרים לך על ימין שהוא שמאל ועל כמו שהוא ימין, אל תשמע להם. והרמב"ן עצמו, בהשגות לספר המצוות, מתייחס לזה. ואומר שאתה לא צריך לשמוע להם, כאשר הם טועים. לכאורה סותר את דברי הרמב"ן אצלנו, הרמב"ן בהתחלה שם בספר המצוות, מביא את מה שהוא כתב אצלנו בפרשה. אבל נוסיף שם תוספת שלא מופיעה אצלנו. ומהי התוספת שמוסיף שם הרמב"ן? נקרא את זה יחד. ויש בזה תנאי. התבונן בו המסתכל, בראשון של הוריות בעין יפה, והוא, שאם היה בזמן הסנהדרין,
חכם וראוי להוראה. והורו בית דין הגדול בדבר אחד להתר, והוא סבור שטעו בהוראתן, אין עליו מצווה לשמוע לדברי החכמים, ואינו רשאי להתיר לעצמו הדבר האסור לו, אבל ינהג חומר לעצמו. אומר פה הרמב"ן, אם אדם נמצא, אם היה בזמן הסנהדרין, הוא היה חכם וראוי להוראה, והוא רואה שהם טעו, דעתו, הם טעו, לא ישמע להם. ינהג חומר לעצמו, יחמיר. הוא מוסיף עוד, וכל שכן, אם יחד הסנהדרין יושב עמהם בבית הדין הגדול, יש עליו לבוא לפניהם ולומר טענותיו להם, והם שיסעו ויתנו עמו, ואם הסכימו רובם בביטול הדש, הוא שאמר, ושיבשו עליו סברותיו, יחזור וינוק קהילתיו. אם הוא חבר בית הדין הגדול, אז ידונו שם, והתווכחו, ואם בסופו של דבר הראו לו שהוא טועה בדעתו, אז ישמע להם. אם שיבשו עליו סברותיו, אם הראו לו שהוא טועה. אבל בבסיס, אומר פה הרמב"ן, יחמיר לעצמו, לא ישמע להם, אם הוא יודע שהם טעו. איך זה מסתדר עם דבר הרמב"ן אצלנו? כן, שמע שאתה צריך לשמוע להם, או בגלל שהם לא טועים, או כדי שהתורה לא תהיה כשתי תורות, איך זה מסתדר? אז היה מקום לומר, אולי זה פשט הרמב"ן, שפה מדובר במקרה של חכם וראוי להוראה. כלומר, סתם במה שמופיע אצלנו בפרשה, שצריך לשמוע להם, זה בסתם אדם. אבל אם מדובר בחכם שראוי להוראה, מה שראוי להיות בסנהדרין מקראת חוכמתו, הוא לא ישמע להם. מה ההבדל בין חכם וראוי להוראה, לבין מי שאינו חכם וראוי להוראה, מה ההבדל? למה חכם וראוי להוראה הוא צריך להחמיר ולא לשמוע להם? לעומת אדם סתם שכן ישמע להם. והתורה אותה תורה, מה ההבדל? אז מסתבר שההבדל הוא בזה, שאם הוא חכם וראוי להוראה, והוא יודע שהם טועים לדעתו, אז באמת יש סבירות שבאמת הם טועים. ייתכן באמת שהם טועים, ולכן לא ישמע להם. אם זה אדם פשוט, אז אני אומר, אתה טועה ולא הם. אתה טועה. כלומר, זה מתאים עם הנימוק השני של הרמב״ם. כן? שלא יכול להיות שהם טועים. אז לא יכול להיות שהם טועים, זה כאשר אתה אדם פשוט שעומד מולם. אבל אם אתה אדם שחם וראוי להוראה, אתה חושב שהם טועים, אז יכול להיות שהם טועים בנו. אבל זה לא מתאים עם הנימוק הראשון של הרמב״ם, שאמר שהחובה לשמוע להם, היא כדי שהתורה לא תראה כשתי תורות. כי אם זה הנימוק, אז למה אם הוא חכם וראוי להוראה לא ישמע להם? כל שזה יותר בעייתי. אם סתם אדם לא ישמע להם, טוב, בן אדם הזה הוא מזלזל בחכמים. אבל אם חכם וראוי להוראה לא שומע להם, אז כל שכן שהתורה נראית כשתי תורות. יגידו, הנה, יש פה חכם וראוי להוראה, והוא לא נוהג כמותם. אז יש את התורה שלהם ויש את התורה שלו. יותר חמור. אז איך אפשר להגיד, לפי הנימוק הראשון שהביא כאן הרמב"ן, שלא יובאו מחלוקות, איך אפשר לומר שאם הוא חכם וראוי להוראה, לא ישמע להם. אז אפשר לומר אולי, להוסיף עוד תנאי, שאומר הדברי דוד, דברי דוד זה פירוש של התז, כן, על התורה, בעצם על רש"י יותר, על הפרשה, לחלק, חילוק שהרמב"ן לא אמר אותו, אבל אולי גם הרמב"ן מתכוון לזה. הדברי דוד הביא את הירושלמי, כן? ובפנים, ימין ושמאל אפילו אומר לך למין שהוא שמאל, יש מקשים שבירושלמי פרק כמה דהוריות, תנא, איף, יכול אם אמרו לך למין שהוא שמאל, ושמע להם, תמוד לומר, ללך למין שמאל, עד שאמרו לך למין שאומרים ומתרצים, וכאן מהירי, שלפי שיקול הדעת, סובר ואומר על למין שהוא שמאל. על כן תשמע לו. ירושלמי מהירי, לוודאי תא, להתיר היצור. כן? אבל זה לא מובן, מה זה? תמיד אתה חושב שהם טועים, אתה חולק עליהם, אתה חושב שהם טועים, מה זה שאתה לא בטוח שהם טועים, או כן בטוח שהם טועים, ולכן הוא מחלק באופן שונה. ונראה לי ישב.
לירושלמי מיירה בעניין שזה רואה שמתיר לו דבר העשו בדעתו, לא ישמע לו, אלא ישמית עצמו ויהיה בשבע על תעשו. ואין בזה משום ממראה, כיוון שאין נראה המראתו. ואפשר שיאמר שאינו חפץ לאכול אותו עניין בלאו אחי. מה שאין כן ברש"י, דקן מיירה שבדבר שאי אפשר להישמת ממנו, להיות שבע על תעשו. אז ישמע לו בכל גבני, ולא יהיה נראה המראתו בבירור. אז אם כן הוא מחלק בין מצב שבו ההחמרה משמעותה שב ואל תעשה, לבין מצב שההחמרה משמעותה קום עשה. לדוגמה, אם בית הדין הורה על איזשהו מאכל מסוים שהוא מותר, ואותו חכם שראוי להוראה סבור שבית הדין טועים, המאכל הזה אסור, אז הוא לא יאכל את המאכל הזה. זה שהוא לא אוכל את המאכל הזה, זה לא הופך את התורה לראות כשתי תורות. הוא יכול להגיד, אני לא רעב, אני לא אוהב את זה. אבל אם מדובר במשהו אחר, אם מדובר במצב שבית הדין אמרו לא לעשות משהו, והוא סבור שכן צריך לעשות את זה, אז במקרה הזה, כן, במקרה הזה לא יחמיר ויעשה, כי כאן התורה תראה כשתי תורות. למשל, ניתן דוגמה, אם לצורך העניין, למשל, בית הדין באו ואמרו, מביא את זה כדוגמה, באו ואמרו שתקיעת שופר אינה דוחה שבת, זאת אומרת, לא תוקעים בשבת בראש השנה בשופר. והאדם הזה סבור שכן תוקעים. אגב, הדוגמה הזאת היא דוגמה שהייתה למעשה, כן? הייתה מחלוקת בירושלים, בשאלה, האם בירושלים תוקעים בשופר בראש השנה שחל בשבת? היה מישהו שהוא סבר שכן, שבירושלים יש הדין של מקדש, שבמקדש היו תוקעים גם כראש השנה חל בשבת, והוא תקע בשופר. זאת אומרת, דוגמה כזאת, פה אם אתה רוצה להחמיר, כשיטתך, אתה צריך לעשות מעשה בקום מעשה. פה אומר הדברי דוד, פה אל תעשה. כי כאן התורה תראה כשתי תורות. ואני צריך להוסיף אם כן עוד תנאי. זאת אומרת, אבל לא אמר את זה, אבל צריך להוסיף עוד תנאי. זאת אומרת, באמת, שמדובר מי שחולק על בית הדין, הוא אדם פשוט, אז פה נצא מתוך הנחה שהבן אדם טועה ובית הדין לא טועה. זה לא אומר שבית הדין לא יכולים בכלל לטעות אף פעם. בית הדין כן יכולים לטעות. ואם מדובר שמי שחולק, מי שסובר שהם טועים הוא חכם שראוי להוראה, אז הוא באמת צריך לחשוש שאולי הם טועים. אז מה יעשה? פה יש אם כן שני מצבים. אם מדובר שכאשר הוא יחמיר על עצמו, זה יהיה בשב ואל תעשה, אז הוא ינהג בשב ואל תעשה. כלומר, לא יסמוך על הקולה של הוראת בית הדין, ויחמיר לעצמו בשב ואל תעשה. אבל אם הוא לא ישמע להם, זה יהיה משהו בקום עשה, שהוא עובר על דברי בית הדין בקום עשה, כמו הדוגמה שהבאתי, שבית הדין אמרו, אל תתקע בשופר, כשראש הנחל בשבת, והוא סובר שכן צריך לתקוע, פה אף על פי שהוא סובר שהם טועים, ואף על פי שוודאי הם טועים, לא ישמע להם. למה לא ישמע להם? משום שכדי שהתורה לא תראה כשתי תורות. כך אם כן אומר, אומר הדברי דוד, כן? ואנחנו נכנסנו את זה בדברי הרמב"ן כדי ליישב את הסתירה לכאורה שיש בין דברי הרמב"ן בהשגות לספר המצוות, ששם רואים מפורש שצריך להחמיר על עצמו. שהוא חושב שהם טועים, לבין דבריו אצלנו שאומר, שהרמב"ן אומר בהם שיש לשמוע לבית הדין בכל תנאי. עד כאן בעצם אנחנו הולכים לפי הכיוון, שבאמת יש אמת מוחלטת. יש אמת מוחלטת בפסיקת הלכה. ובאופן בסיסי צריך ללעוג לפי האמת המוחלטת. אלא שיש ערך שעולה על זה, הוא הערך של ציות לבית הדין,
או יותר ספציפית הערך שהתורה בתורה היא כשתי תורות, והערך הזה מתגבר על הערך של האמת המוחלטת. אדם סופר בהסבר הרמב"ן, הוא מוסיף כיוון נוסף, נדבק נוסף שלנו. נראה את החתם סופר. ועוד הוא מסיים שם, אפילו הוא אומר לך על ימין שהוא שמאל, ומכל שכן שאומר לך על ימין שהוא ימין, ועל שמאל שהוא שמאל, זה הסיומת של דברי רש"י, שהיינו בתחילת השיעור, ואמרנו שהדבר הזה הוא לכאורה לא מובן, מה זה שאומר לך על ימין שהוא ימין ועל שמאל שהוא שמאל, וזה מה שמקשה החתם סופר, ודבר זה אין לו שחר, מהי כל שכן? הרי הממרא יטעון ימינו ימין צדק, וימינה ימין השקר. ומי יברר שיהיה זה כל שכן? וצריך להיות גדול לכאורה. מה זה כל שכן? הרי בדיוק זו הטענה של הממרא שלא מקבל את דבריהם. הוא אומר, הימין שלכם זה לא ימין, הימין שלי זה ימין. כן? ספר אז היה, כן? היה את השאלה, הייתה השאלה, מי הוא הימין האמיתי? כן? בעניין הזה. אבל הפירוש הברור הוא כך. דיני זקן ממרא וחבריו הם מהגדולי עולם, המחולקים בדין. ואף על גב שהם מהגדולי ישראל היושבים לפני השם בביתו, בבית דין הגדול, גדולי ישראל, יושבים בלשכת הגזית, אין מזה הכרח שיהיה סברתם אמת. כלומר, נקודת המוצא שלא יכול להיות שהם טועים, איננה נכונה, ייתכן שהם טועים. ואפשר הבנת הזקן בקרא יותר אמיתי, והיכול להיות שהבנת אותו זקן שחולק עליהם, אבל אותו בפסוק היא יותר אמיתית, ולא המקום מכבד, למרות שהוא לא נמצא בלשכת הגזית. ואפילו יהיו הם רוב, הם מספרית יותר גדולים, הם יושבים בלשכת הגזית, זה עדיין לא מבטיח שהם אינם טועים. כן? תו אחד הפלפל החריפתא, טוב, פלפל חריף אחד, ממלוא צנה קרי, ממלוא הכלי של דלעת. כן? אז יכול דבר קטן אחד שהוא חריף, כן? ודומיננטי, יותר מאשר הרבה מאוד פירות אחרים. ועוד, אפשר יהיה הזקן בקט דילי אלפים ורבות, והסנדרין בכלל אינם אלה 71. הרי זה לא בטוח שיש פה מיעוט מול הסנדרין, הסנדרין 71. יכול להיות שהחולקים על הסנדרין הם אלפים, מולם עודים 71. אז מי אמר שה71 הם הצודקים? אולי האלפים הם הצודקים. אלא אומר החתם סופר, הקדוש ברוך הוא גזר ואמר, שעל פי הבנתם בקרא, יוחתך הדין והלכה. בניגוד למה שראינו בדברי הר"ן, בדרשותיו, ששתמה למה התורה אומרת ללכת אל החכם ולא אל הנביא, והביא נימוקים טכניים, כי לא תמיד יש נבואה, לא בכל תקופה יש נבואה, אבל בבסיס, אמר הר"ן, היה צריך ללכת לנביא, היה אפשרי, אם זה היה בהישג יד, אם זה היה זמין, אם הנבואה הייתה זמינה תמיד, התורה הייתה אומרת ללכת לנביא, אומר החתם סופר זה לא נכון. לא בשמיים היא, אין משגיחים בבת קול, ואם יבוא נביא ויאמר, כך נאמרה ההלכה הזו בשמיים, אין משגיחים. גם יבוא הנביא ויגיד זאת הלכה לא משגיחים, ועוד שחייב מיטה, כנביא שקר. למה? מי אמר שחייב מיטה? שאין הקדוש ברוך הוא אומר כן לנביא. ואם יבוא נביא ויגיד, הקדוש ברוך הוא אמר לי שככה הלכה, הוא נביא שקר. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו שככה הלכה, כי לא בשמיים היא. כן. ואפילו יהושע בן נון לא אמר ההלכות ששכח עד שהחזירן עתניאל בן קנז בפלפולו. חז"ל אומרים שהיו הרבה הלכות שנשכחו מי אבלו של משה, והחזירן עתניאל בן קנז בפלפולו. למה היה צריך את הפלפול של עתניאל בן קנז? יהושע בן נון, הוא היה נביא. יכול היה בנבואה לקבל מיד את כל ההלכות? לא.
כן? כן אומר החתם סופר, והנה, מי יודע שכיוון אותי אין בגנז האמת בפלפולו, ודעות אנשים משתנים בהבנת הקרא, הנכתב, ובסעות קל וחומר וכדומה, כלומר מי אמר שאותי בגנז הוא כיוון לאמת, אלא שהקדוש ברוך הוא נתן התורה על פי הבנתם, כדי שלא ירבה המחלוקת בישראל, אם כן אין הדבר סוף, ועל כן ויתר הקדוש ברוך הוא, שאם חס ושלום ירע המקרה, כן, לא טהור, שכמי שמיה גליה שחלב של הדקים חייב קראת, כן, מקום מסוים של החלב, של חלב אסור, והסנדרין שבאותו הדור לפי קוצץ אסלאם אינם מבינים האמת, ואחר שינו איתם לשם שמיים ודלנו זה כנגד זה, נכשלו הרוב ואמרו על היישום מותר, ויתר הקדוש ברוך הוא וכל ישראל ישמעו ויראו, ויאכלו אותו חלב, ואין להם אבון אשר חטאו בזה, כיוון שבית דין הגדול טעו בזה, הקדוש ברוך הוא ויתר בזה. כלומר, זה לא נקרא עבירה. זה לא נקרא עבירה, כי הקדוש ברוך הוא מסר את הדברים לבית הדין. למה? כי יש לו במחלוקת. ולא עוד. אלא שהזקן בעצמו, הזקן מראה בעצמו, אם מחמיר על עצמו ואינו אוכל מטעם שחושש לדברי הראשונים, אף הפי שכמי שמיה גליה שדין אמו, וכן כתב ליד הרם במרש פרק דת במאמרים, שאפילו הם מקילים והוא מחמיר, חייב מיטה. ואולי אף פי שחייב מיטה, אם הם מתים על החומרה דעה בשם אל תעשה, מכל מקום חייב מיטה. וזהו תיקון גדול של ריבון החלוקות בישראל. נמצא, אין לזקן הזה לדאוג כלל, איך אוכל החלב הזה, ואיך עושה מלאכה הזאת בשבת. אל תדאג, כי אפילו לא יהיה, שאומרים לך על ימין, על ימין דגל יקלמי שמי השם שמאל, לפי טעות הבנתם, הרי הוא ימין, כי הקדוש ברוך הוא ויתר. בעצם, כן, אומר פה החתם סופר, אנחנו קודם הצגנו את זה כשני נימוקים, אז זה לא בדיוק שני נימוקים. כלומר, הנימוק של לא ירבו מחלוקות בישראל, זה לא אומר שעכשיו אתה עושה דבר שהוא לא נכון, אתה רק מחויב לעשות אותו כדי שלא ירבו מחלוקות בישראל, כי זה עכשיו הדבר הנכון. כלומר, האמת עכשיו משתנה על ידי הקדוש ברוך הוא, כי הוא רוצה שמה שתעשה, זה מה שהסנהדרין קובעים. ושוב אומר סברה אחרת, מאחר שאנחנו כנעל, אם אין יש לנו להאמין שבוודאי יבואו על ימין שהוא ימין, באמת, ולא טעו, אלא כיוונו כוונת נותן התורה לבאר שמו, כיוון שהקדוש ברוך הוא נתן התורה על דעתם והבנתם של אלו, ושני הכיתות שכוונתם לשם שמיים, לכוון האמת, וכשיתאו, הרי כל ישראל מוטעים באונס, חזקה לקדוש ברוך הוא, שרגלי חסידה וישמור, ולא תצא כזה מלפניו, להטעות כל ישראל כשהם חפצים לעשות רצונו. ואנו זה מסיים, מכל שכן שאומרים לך, על ימין שהוא ימין, פירוש, שהרי אפילו כשבאמת טעו, מכל מקום, כיוונו האמת לדעתם, והקדוש ברוך הוא מסכים לטעותם, ומכל שכן, כן, ומכל שכן, שיש לנו להבין שלא טעו. ובעצם שני הנימוקים, הם די דומים כל אחד לשני. כלומר, הנימוק השני הוא, שהם לא טעו. הנימוק הראשון, שטעו אתה צריך לשמוע להם, אבל כשאתה צריך לשמוע להם, ממילא זה כבר הופך להיות האמת. כי הקדוש ברוך הוא נתן את התורה לפי דעתם. סיפה חתם סופר, ומי הוא בטעם זה האחרון, דיינו, שיש לך להבין שלא טעו, לא סגי, לומר חזקה ליושבים לפני השם שלא לא יטעו, כי הקדוש ברוך הוא לא יניחום לטעות, זה אינו, כיוון זה לפי טבע האנושי יכולים לטעות, ורק מצד קדושת המקום נבוא על הזקן, והוא בכלל בשמיים, אפילו בת קול, אפילו נביא לא יכול להכריע, על כן עיקר הסמיכה הוא על הסברה הראשונה, שאפילו טעו חס ושלום ויתר הקדוש ברוך הוא טעותם, וממילא לא נחשד הקדוש ברוך הוא יתבר שמו שימיכו בטעותם להחשיב לישראל, זה פירוש הברור בסריפרי והמעיין במוקי הרמב"ן על החומש, יבין לאישורו כי לזה התכוון גם הוא. וכן, החתם סופר עכשיו בדבריו אלו, מיישב לנו את הקושי שראינו פה בדברי הרמב"ן. אמרנו בדברי הרמב"ן יש פה לכאורה שני דברים סותרים,
כי התחלה, בהתחלה אמר הרמב"ן, אפילו תחשוב בלבך שהם טועים. ואמרנו שמזה משמע שהם באמת לא טועים, אתה רק חושב בלבך שהם טועים. אבל אחר כך אמר הרמב"ן, משמעו דעתם נתן לנו התורה, ואפילו יטעו. וכן, אבל אחר כך אמר הרמב"ן משהו אחר, אמר שאפילו יהיה בעיניך כמחליף הימין ושמאל. ויש לך לחשוב שאומרים עליהם מישהו ימין, איך אתם מסתכלים של דברים יחד? התשובה, יש פה שתי נקודות מוצא, אחת, שהם באמת יכולים לטעות, בני אדם יכולים לטעות, יכולים בית הדין לטעות גם כן, אבל גם כאשר הם טעו, הטעות שלהם היא עכשיו האמת שקובע הקדוש ברוך. זה עכשיו האמת. ממילא, אתה חושב שהם טועים. כלומר, אתה חושב שהם טועים, הם באמת טועים, אבל אחרי שאתה שומע להם, אתה כבר עושה דבר שאיננו טעות. תיקח את זה של הקדוש ברוך. תעשה את הדברים כפי מה שהם, מה שהם פוסקים. וממילא, יש גם סבירות גבוהה שהם לא טעו, להיות שהדעה הקדוש ברוך הוא תשמע להם, ממילא יכוון את דעתם שלא יבואו לא יבואו לכלל טעו. איך זה מיישב את הקושי שאלה האברבנל בקושייתו, איך אתה אוכל דבר שמזיק לנפשות? אז צריך לומר, וזה לא יהיה רחוק מההיגיון, לומר שאם הקדוש ברוך הוא קובע שההלכה תהיה לפי מה שבית הדין פוסק, הדבר הזה שקודם היה אסור, הופך עכשיו להיות מותר אחרי שבית הדין פסקו, ממילא זה כבר לא מזיק לנפש. הפסיקה של בית הדין משפיעה גם על הטבע, מצאנו את הדברים האלו גם בדברים אחרים, כגון בשאלה של גיל, מתי נער הוא בר מצווה, שזה משתנה בעצם לפי הקביעה של בית הדין ביחס לעיבור שנה, לעיבור חודש, ובר מצווה זה שלב של התפתחות גופנית, של חזקה שאדם מביא שתי שערות, זה משתנה לפי קביעה בית הדין. אז אמנם זה מתייחס לעיבור החודש, אמרנו ששם יש סמכות מיוחדת לבית הדין, אבל לפי החתם סופר, העיקרון הזה יכול לפעול גם בדברים אחרים. אמנם, מה שאמרנו לא מסתדר עם דברי הרמב"ן בהשגותיו לספר המצוות, ששם אמר הרמב"ן במפורש שאם הוא סבור שטעו בהוראתן, אין עליו מצווה לשמוע דברי חכמים. זאת אומרת, החתם סופר אמר שההסבר שלו מתאים לרמב"ן על החומש, כן, אומר החתם סופר לזה מתכוון גם הוא, אבל זה לא מתאים להסברו של הרמב"ן בספר המצוות, שממנו עולה ש גם כאשר התורה מצווה לשמוע לבית הדין, עדיין האמת המוחלטת לא משתנה. היא נשארת כפי מה שהקדוש ברוך הוא רצה, וממילא, כמו שהסברנו, אם אתה חכם שראוי להוראה, והחומרה שלך היא חומרה שאין בה ביטוי לשתי תורות, כי בשבע אל תעשה, אז אתה צריך לשמוע, ללעוג לפי מה שאתה סבור, ואל תשמע לדבריהם, באופן כזה, שלא תגרום לכך שהתורה תראה כשתי תורות, כי אף אחד לא ידע שהסיבה שאתה לא שומע היא משום שאתה סבור שהם טועים, אלא תנמק את זה בצורה אחרת, כפי שהסבר דברי דוד את רש"י, שבעצם זה גם הסבר בדברי הרמב"ן. אז עד כאן זו סוגיה שאפשר עוד להאריך בה רבות, גם בפן העקרוני הזה, שהאם יש אמת מוחלטת בפסיקת הלכה, ואין אמת מוחלטת בפסיקת הלכה, וגם לגבי ההגדרות המדויקות של השמיעה לבית הדין, אבל אנחנו כבר מבחינת הזמן צריכים לסיים. אז רק אם יש עוד שאלות, לשאול. הרב, כן, בבקשה. כן, איך מסתדר עם המצווה, כאילו, בפרשת ויקרא על הקורבן, על כל הבית דין טועה, כאילו, למה יש כזה? שמעתי, כל מסכת תורה, אתה צודק. ומה שמעתי, מסכת תוריות היא בדיוק מדברת על זה, על מקרה שבית הדין טעה, ומכאן ראיה שבית הדין יכולים לטעות.
ויש ויש להביא קורבן. אבל מתי מביאים את הקורבן? את הקורבן מביאים רק אחרי שמתברר שטעו. שאז, אחרי שמתברר שטעו, אז באמת עכשיו ההלכה כבר תשתנה. כלומר, עכשיו באמת יצטרכו לנהוג לפי, לא לפי הטעות שלהם. ואז מתברר שמה שהם עשו לא נכון. אבל יוצא מכאן שכל עוד שבעצם לא מתברר שהם טעו, שהם סוברים שזאת האמת, ולא... אז בסדר גמור, אדם שלפי החתם סופר יוצא שבמקרה הזה, אדם שינהג כמותם, הוא נהג לפי האמת, כי זאת האמת באותו זמן. זה לא לפי הרמב״ם בספר המצוות. טוב, שיהיה שבוע טוב. שכוח, תודה רבה. שבוע טוב, תודה רבה. שבוע טוב, שכוח.